עריץ נורמטיבי, דבר תורה לפרשת שמות. קיימת סתירה כמעט מובנית במערכת היחסים שבין האומה הישראלית לשאר האומות. מצד אחד אומרת לנו את התורה שתפקידנו להיות בתפקיד המחבר של ממלכת כהנים וגוי קדוש, לעומת מצד שני ולא תתחתן בם המרחיק. מצד אחד הלואך אסב ליעקב ומנגד ואת אסב סניתי. הדיסוננס הזה קובע רבות את היחס שלנו כלפי האומות ואפילו את התכונות והמחשבות שאנחנו מייחסים להם, ומלווה אותנו לאורך ההיסטוריה בדברי חז"ל, ההיסטוריונים, הארכיאולוגים וכמובן פרשני המקרא. דברי רמב"ן, הפרשן שהתמקד בדבריו השבוע, מפורסמים בעיקר אצל דרשנים וחוקרים שישבו בין הצעדים שנקט פרעו לבין צעדי המשטר הנאצי בתקופת השואה, אבל אני בחרתי להסתכל עליהם מזווית קצת אחרת. נסרטט את גבולות החקירה. בפרשה שלנו אנחנו נפגשים עם כמה נציגים של האומה המצרית. המפגש הראשון מתחיל עם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, ורשי ממהר לומר לנו שעשה עצמו כאילו לא ידעו, או במילים אחרות, היה כפוי טובה. רמב"ן לעומתו מפרש קצת אחרת. בפסוק י' הוא אומר, לא ראה פרעו וחכמי יועציו להקותם בחרב, כי תהיה בגידה גדולה להקות העם חינם אשר באו בארץ במצוות המלך הראשון. וגם עם הארץ לא ייתנו רשות למלך לעשות חמאס כזה, כי עמהם הוא מתייעץ. רמב"ן מציע עוד סיבות יותר פרקטיות לצורך לעבוד באומה, אבל שתי הסיבות הראשונות היו כי מלכים, ואני אוסיף בסוגריים מתורבתים, לא מתנהגים בצורה כזו בוגדנית, וגם העם, שלטענות שלו יש משקל מול השלטון, לא יסכים להתנהגות כזו. הפירוש לא נגמר כאן. הוא ממשיך להסביר שלא רצה לצוות לצרי הטבחים אשר לא להורגם בחרב המלך או שישליחו אותם ליאור, אבל אמר לעם, כאשר ימצא כל אחד ילד יהודי, ישליך אותו ביאור, ואם יצעק אבי הילד למלך או אל שר העיר, יאמרו שיביא עדים ויעשה בו נקמה. זה לא החוק, זה מיעוט פושע. לפרעה חשוב להשאיר מראית עין של מערכת משפט וצדק, גם כשהוא מבצע פשעים שהיום היו מוגדרים כפשעים נגד האנושות, ואפילו כשהותרה הרצועה, מדגיש רמב"ן ונראה שעמד בזה ימים מעטים, כי בלדת אהרון לא הייתה הגזרה, וכשנולד משה נראה שנתבטלה. אולי בת פרעה בחמלה עליו אמרה לאביה שלא יעשה כן, או כאשר נשמע כי מעט המלך היה הדבר ביטל אותו, פרעה מקשיב לביתו החומלת, או שיש גבולות שהעם לא מוכן לחצות. רמב"ן מוסיף ללמד שהחמרת השיעבוד הייתה כי עדיין פחדו שיהרגו אותם, וכשראו ששלבי השיעבוד לא עוצרים את קצב הילודה אלא מגבירים אותו, ומוסיף שבכל התקופה הזו היה המלך מפרנס אותם בלחם צר כמנהג לפועלי המלך, כי הדגה במצרים רבה מאוד, והיו לוקחים מן הצדים אותם במצוות המלך, ולוקחים מן הגינות קישואים ואבטיחים, ואין מחלים כי מצוות המלך היא. כלומר, הוא דואג לצורכיהם הבסיסים, כמו שהיה עושה כל רודן עריץ. רמב"ן לומד עוד תכונות חיוביות של מלך מצרים גם מהמפגש איתו בסוף הפרשה. כשמשה ואהרון עומדים לפני פרעה הוא פונה אליהם בשמותיהם. למה משה ואהרון תפריעו את העם ממעשיו? שאל להם לשמותם, והזכירן בשמם דרך כבוד. את הנימוס הבסיסי הזה פרעה מעניק להם עוד לפני שזיהה את חוכמתם, ואז היו בעיניו חרטומים וחכמים ונהג בהם כבוד. זאת אומרת, הוא מתחיל כי ככה מתנהגים לבני אדם. יוצא אם כן, שבלי להמעיט בחומרת מעשה האומה המצרית והעומד בראשה, רמב"ן מייחס להם כמה תכונות חיוביות. יש להם מצפון שהם צריכים להשקיט. הם פועלים בתוך דמוקרטיה. יש מערכת משפט. יש בהם חמלה. הם מונעים מתוך היגיון מסוים. הם דואגים לעבדים שלהם לצרכים הבסיסיים. הם מנומסים, מעריכים חוכמה, והם נורמטיביים. ברור שממקרה בוחן אחד לא נוכל לברר גישה ברורה. אבל כאן לפחות עולה שרמב"ן יותר סימפטי כלפי המצרים מאשר רשי. אבל, למען האמת, לא ברור לי איזו גישה פרשנית יותר מפחידה אותי. הגישה של רשי, שמיד האשים אותם בכפיות טובה בסיפור האיש המצרי שמכה איש עברי, האשים את המצרי גם בגניבת אשתו של הישראלי המוכה, שבסיפור מידתו של מלך מצרים טוען שהוא קיבל צרעת ושחט תינוקות ישראלים כדי לרחוץ בדמו, ואין פלא שמאומה כל כך אכזרית יצאו גזרות כל כך אכזריות, או הגישה של רמב"ן שמראה איך אומה ערכית ונורמטיבית, בתנאים הנכונים נקרא לזה, החליטה שרצח עם לא כל כך נוגד את הערכים שלה. לא אחריע בדיון בין רשי לרמב"ן, רק אומר שנהניתי להכין את הסרטון הזה, ואם גם אתם נהניתם ממנו, אתם מוסמנים להירשם לערוץ, או לקנות את הספר שלי, יש קישור בהערות למטה.
אני הייתי דובי הולץ, אחד שאוהב תנ"ך.